ברוכים הבאים לעוד פרק של קם על יוצרו על בינה מלאכותית ויצירתיות. יצא לנו לדבר המון על זוויות שונות של הבסיס שעומד מאחורי חשיבה יצירתית, במה היא שונה ומבודלת מהיצירה או החשיבה עם AI, ואיך נכון לעבוד עם הבינה המלאכותית. היום נמצאת איתי אורחת מיוחדת, פרופסור שרון אריאלי, פרופסור לאסטרטגיה ויזמות בבית הספר למינהל עסקים באוניברסיטה העברית. שרון הקימה ומנהלת את המעבדה לחשיבה יצירתית, מלמדת וחוקרת כיצד ניתן לעודד אנשים לחשיבה יצירתית, איך נכון להתמודד עם שוק העבודה המשתנה, וכיצד ערכים ומוטיבציות רצויות משפיעות על ההתנהלות של אנשים באופן כללי, ובמיוחד בעבודה ובלימודים. אז שלום שרון, נעים מאוד לארח אותך היום. שלום. שרון, האם את יכולה קצת להתחיל לספר איך נכנסת לעולמות האלה בכלל של דווקא לחקור יצירתיות וגם התעסקות קצת עם AI? אם יש איזה רגע או סיפור שהדליק אצלך דווקא את העניין הזה? אני התעניינתי ביצירתיות כילדה, מתוך מוטיבציה אומנותית. ציירתי ועשיתי 5 יחידות אומנות בתיכון, וחשבתי שזה מה שאני אעשה כשאני אהיה גדולה. וככה בשנים שהייתי בצבא ושטיילתי, זה התפתח יותר למקום של חשיבה, והשאלה הזאת היא איך אנחנו חושבים, ואם אנחנו יכולים לחשוב בצורה יותר טובה, או אם אנחנו יכולים לחשוב בצורה שהיא יותר יצירתית, תמיד מאוד מאוד עניין אותי. וזה היה החיבור שלי. בתואר הראשון למינהל עסקים הכרתי את פרופסור יעקב גולדנברג, שהוא חוקר יצירתיות. פעם ראשונה שמעתי את המושג חשיבה יצירתית שיטתית, מאוד אהבתי את הרעיון, וככה הלכתי שבי אחרי זה, ואחד המחקרים המרכזיים שממש הסעירו אותי, היה מחקר שהם הריצו, וחשיבה יצירתית שיטתית, אולי נדבר על זה גם בהמשך, זה ניסיון לתת סדר, בתוך הסערה המחשבתית, או בתור מה זאת חשיבה יצירתית בכלל? להכניס איזשהו סדר. בעצם אפשר לפתח בקלות אלגוריתם. בגלל שזאת חשיבה סדורה, שיש לה שלבים מאוד מאוד מוגדרים. וזה מה שהם עשו. ויצא פייפר בשנות ה-90 שלהם, שבו בעצם הם עשו השוואה בין האדם למכונה. אבל אני מדברת לך על הנאנטיס. אז, כן. אז. והם השתמשו באחת מהטכניקות לפיתוח פרסומת, ואז גם אנשים עשו את זה, וגם המכון אלגוריתם עשה את זה, ואת התוצרים שפטו אנשי קריאייטיב. הם לא בהכרח הצליחו להבחין, במובנים מסוימים המכונה הייתה טיפה יותר טובה, במובנים מסוימים האדם היה יותר טוב, אבל השיחה הזאת היא מאוד מאוד עניינה אותי, ובעיקר המקום הזה של, אם אנחנו יכולים ללמד אנשים לחשוב אחרת, זה יכול להיות מדהים. אז זה החיבור שלי ליצירתיות, וגם קצת ל-AI, ואני אגיד רק עוד דבר אחד כזה, משהו ששינה לי את כל הפרדיגמה של איך שאני מתייחסת לדברים במפגש עם AI לאחרונה, היה ששנים אנחנו אומרים שהמכונה לא תחליף אותנו בחשיבה יצירתית. מי זה אנחנו? לא רק אני. המון חוקרים, הבנק העולמי, שאם אנחנו מסתכלים על הסקילס שהם הגדירו לעולם העבודה המודרני, זה אחד מהסקילס, חשיבה יצירתית, חשיבה ביקורתית, פתרון בעיות, לא חשבנו שזה יקרה. וכשיצא הצ'אט בפעם הראשונה ככה להמונים, אז קולגה שלח לי שיר, שהוא כתב עליי, לא משנה לפרטים, הוא היה די מוצלח, הוא היה אישי, הוא ידע דברים עליי, הוא הצחיק אותי, ושאלתי אותו מי כתב את זה, והוא אמר, הצ'אט. אוקיי, ופה שנייה התערערה לי האדמה. אמרתי, אוקיי, רגע. אז אני לא כל כך מבינה בשירים, זה לא המקצוע שלי, מיד שלחתי לחברה שהיא כותבת, אמרתי לה, מה את חושבת? ואז התחלנו לחשוב, כאילו אהבנו את המבנה, אבל התחלנו להיכנס לניואנסים. היא אמרה שהמבנה מאוד טוב, שהמסגרת מאוד טובה, שהשימוש במילים הוא מאוד מאוד טוב, אבל הרעיון לא נראה לה מקורי, שהיא לא מוצאת את הרעיון. ואז גיליתי לה שהצ'אט כתב את זה, זה מדהים שאת אומרת את זה, כי זה משהו שאם הייתי צריכה לאפיין, זה משהו שחוזר אליו כחוט השני בכל הפרקים, לא משנה את מי אני מראיינת. ראיינתי, אם זה היה מישהו מתחום הקולנוע, אז הוא גם אומר אותו דבר, הסיפור, המבנה, מצוין, תשתמשו ב-AI בשביל המבנה, אבל בשביל מה?
קשה ל-AI לעשות את זה. דיברתי גם עם אנשי AI, דרך אגב, שאמרו בדיוק את אותו דבר, שהם מקבלים הרבה מאוד, אפילו בקורות חיים, תיק עבודות או לא יודעת מה, לא מבינים מה הם קוראים אפילו. משהו זה נראה טוב, אבל מה? אתה לא מתחבר אליו, ואנחנו לא יודעים למה. ואולי אנחנו נגלה את זה במהלך הפרק. מה זה הדבר הזה? מה זה הניצוץ הזה שחסר לנו? נכון. אני ממש מסכימה איתך שמבחינה אסתטית, המכונה הגיעה למקום מאוד טוב. אני מקבלת מהסטודנטים שלי המון פסקאות, ככה מצוחצחות, מאוד רהוטות, במשלב מאוד יפה, וכתיבה זה אישיו אצל סטודנטים. כן. בעיקר סטודנטים ישראלים, כי לא עובדים על זה מספיק. בארצות הברית זה ממש סקיל שרוכשים בתיכון. ופתאום איזו כתיבה יפה. אז, רגע, מה הוא אמר? מה הוא אמר? איבדת את אין לי מילים שם. אין לי בעצם, אין תוכן. יש המון אסתטיקה, אבל אין מספיק תוכן. אני כן רוצה להגיד משהו, לסכם את כל התחושות האלה שהתהוו. בסופו של דבר, עכשיו יש מספיק מחקרים שלוקחים את השיחות עצמם עם ה-AI. אז אחד המחקרים הוא עוד לא התפרסם, אבל הוא נעשה על ידי חוקרים, בעצם עובדים באנתרופיק, שזאת חברה שהיא יצאה מ-OpenAI ומתחרה ב-OpenAI, והם פיתחו את קלוד, והם לקחו מיליוני שיחות בקלוד וניתחו אותם, ומה שהם מראים שם, שאחת המשימות הכי רווחות שאנשים משתמשים ב-AI, זאת חשיבה ביקורתית. חשיבה ביקורתית לא חשבנו שיעבור למכונה כזה בקלות. חשיבה ביקורתית זה בעצם סוג חשיבה גבוה, בדרגה גבוהה. אינטגרציה זה ככה פאר היצירה של המוח האנושי. גם דרך אגב, לא רבים מאיתנו טובים בלעשות פול אינטגרציה, אנחנו רואים את זה בכל העולם, אנחנו רואים את הקוטביות. אני חייבת לעצור אותך כדי שכן נבאר שנייה מה הכוונה שהם משתמשים בחשיבה ביקורתית, שאנשים ממש שואלים את הצ'אט, תגיד לי מה אתה חושב על זה? וזה את מתכוונת? מה הכוונה? אפשר להסתכל על השיחות עצמם, אני לא זוכרת שהם ממש אפיינו אותם, אבל אם אתה מחפש עמדה, ואתה רוצה להבין מה היתרונות שלה ומה החסרונות שלה. אוקיי. או זה למשל. אוקיי, אז הספרות הקלאסית שדיברה על חשיבה אינטגרטיבית או על חשיבה ביקורתית, אמרה, זה היכולת שלנו להגיד מצד אחד ומצד אחר. למשל, אחד הנושאים המאוד שנויים במחלוקת, בעד או נגד הפלות. בן אדם שיש לו חשיבה מורכבת, אינטגרטיבית, ביקורתית, הוא בן אדם שיכול להגיד מצד אחד ומצד שני, ולא משנה מה העמדה שלו. גם אם הוא בעד, כן. גם אם הוא נגד הפלות. כי זה נושא שנוי במחלוקת, והוא מאוד מאוד מורכב. כמו שמתרגלים בדיבייט בעצם. לגמרי. חשיבה מהצד השני. לגמרי. אז כן. עכשיו נורא קשה לנו, ואנחנו הולכים למכונה לעשות את זה. וגם חלק מהתוצאות שלהם לא מפתיעות. למשל מתמטיקה, או קודינג, או הדברים האלה, זה פחות מפתיע אותי. החשיבה שהיא מאוד אנושית, זה מה שאת אומרת, זה מה שהפתיע אותך. ואז אם נחזור רגע במה פתחנו, הנושא הזה של יצירתיות, יש איזה עניין של כאילו גם איך אנחנו מגדירים יצירתיות, בטח ובטח בעולם של היום. ורציתי לשאול אותך אם את רואה יצירתיות כאיזושהי דרך לפתרון בעיות, זאת אומרת, יש לי בעיה, אני פותרת אותה X, או אני פותרת אותה בשיטה יצירתית, או שזה פשוט נטו, אני לא רוצה להגיד את המילה, כי אנחנו נדבר על זה בהמשך, או נטו מוטיבציה כזה, או תשוקה, נקרא לזה, של כזה, כמו בארט, כאילו, באומנות, ושזה פשוט משהו שנובע מתוכך, ואתה רוצה להביע את עצמך. טוב, זו שאלה שהעסיקה המון חוקרים, זה השיעור הראשון שלי בקורס לחדשנות מתעסק באמת בהגדרה. רק כדי לסבר את האוזן, לא חקרו את העולם, את התופעה הזאת, יצירתיות, עד פחות או יותר שנות ה-50, שנות ה-70 של המאה ה-20. למה? כי התפיסה הייתה שזה יצירה של יש מאין. זה ממש משהו אלוהי כזה. נכון? גם אם אנחנו הולכים לכל מיני כתבים לתנ"ך, לתלמוד וזה, אז יש שם איזשהו מין מסר של כאילו, אני בראתי אתכם, עכשיו אתם תבראו פתרונות, אתם תביאו פתרונות. והייתה תפיסה מיסטית מאוד סביב העולם הזה. ולאט לאט התחילה להתפתח סקרנות אצל החוקרים, מכל מיני כיוונים. יכול להיות שאני מוטה, כי אני מגיעה מהעולמות של הפסיכולוגיה, אבל הפסיכולוגים היו הראשונים, והמוטיבציה שלהם הייתה לחקור את האדם היצירתי,
מי הוא האדם היצירתי? איך מאפיינים אותו? וזה להתחיל ממוטיבציה, בואי נלך למאסלו, הגשמה עצמית, רק מעטים מגיעים לשם, ואם אתה נמצא שם, אתה כל הזמן בתהליך בלתי פוסק. והיו גם כאלה שממש רצו להבין את התהליכים הקוגניטיביים, כמו גילפורד, שלהבין, ואז התפתחו בעצם מושגים כמו divergent thinking, חשיבה שהיא מסועפת, ו-convergent thinking, האם אנחנו מצליחים לעקוף או ללכת מעבר לכל מיני הנחות יסוד שיש לנו, ויש לנו הנחות יסוד, כשאנחנו מסתכלים על קוגניציה, יש לנו הנחות יסוד אוטומטיות. Okay? יש דברים שקורים במוח שלנו באופן אוטומטי, ואנחנו לא מודעים אליו. Okay? כשאנחנו נכנסנו לכאן לחדר, ראינו שולחן. לא הסתכלנו ואמרנו, יש פה עצם מאוד מאוד מיוחד, מין פלטה עם 4, מעניין למה היא תשמש אותנו. נכון? המוח שלנו עושה את ההשלמה הזאת מיידית. אז ניסו להבין מי זה האנשים האלה שיכולים ללכת נגד הזרם. אלה היו המילים שחיפשו לחשוב מחוץ לקופסה. אני ממש משתמשת במשימות ששימשו את החוקרים כדי לעזור לסטודנטים להבין איך הם הסתכלו על יצירתיות. איך הם הסתכלו על הכשרה ליצירתיות. Okay? בהתחלה, הלקח היה, זה שאו שנולדת עם זה או שלא. כן. או שיש לך כישרון או שאין לך כישרון. עכשיו, ככל שהתפתח המדע, לקחו את זה לעולמות של פתרון בעיות, פסיכולוגים קוגניטיביים התחילו להסתכל, אז עניין אותם התהליך. התהליך של החשיבה וההגדרה התמקדה בעיקר בתהליך, איך התהליך נראה. האם זה תהליך שהוא שגרתי או שהוא אקספשנל? הנחת עבודה בהתחלה הייתה, זה שצריך תנאים נורא מיוחדים כדי לחשוב בצורה יצירתית. זה לא משהו שאנחנו יכולים לעשות על שולחן העבודה הרגיל שלנו. ואז כמובן נכנסים גם כל העולמות ההנדסה והניהול ופיתוח מוצרים, ואז מסתכלים על המוצר, על הרעיון עצמו, האם הוא יצירתי. אז יש לך פרספקטיבות שונות שהניבו הגדרות שונות, יש מאות הגדרות בספרות, ובאיזשהו שלב ניסו לעשות קונסולידציה, וניסו להבין מה המכנה המשותף. אנחנו כן יודעים מה המכנה המשותף. כל ההגדרות האלה בסופו של דבר מדברות על תהליך או אדם או תוצר או ארגון שמשלב בין שני אלמנטים, שזה חדש ונותן ערך. וזה ממש מדרון חלקלק. רק להיות חדש זה לא מספיק. נכון. זה יכול להיות ביזארי. רק לתת ערך זה לא מספיק. צריך את הקומבינציה בין השניים. וזאת בעיניי הגדרה טובה, כי היא טובה גם תיאורטית וגם אופרציונלית. כי אפשר ממש להבין אותה. נכון, אני משתמשת בה הרבה גם בהרצאות על חדשנות, ושבסוף זה מאוד דומה ליצירתיות, זה חייב לבוא ביחד, אחרת... אז אני רוצה להגיד על זה משהו. שוב, זה נורא תלוי בספרות שאת באה, ופה אני מייצגת את הספרות של ניהול, אז כבר, ובעיקר סביב עולמות היזמות, הרי תחשבו על זה, אנחנו כבר לא חיים בעולם שבו אני יושבת במעבדה ומפתחת רעיון, ואז רק אחרי שאני יודעת הרעיון מכל הכיוונים שלו ואת המפרט המלא שלו, אני עוברת לשלב האימפלמנטציה. ואז זה היה נורא ברור, יש את השלב של להעלות רעיונות, זה יצירתיות, ויש את השלב של האימפלמנטציה, זה החדשנות. היום אנחנו עושים פרוטוטייפינג תוך כדי חשיבה. אז בעצם זה, בעיניי זה אותו עולם תוכן. חדשנות ויצירתיות, דורשים פחות או יותר את אותה, את מסכימה איתי. כן, כן, לגמרי, זה בעצם מה שזה, זה ממש אותה הגדרה, אפילו העלינו את זה באחד הפרקים, כאילו שפשוט זה אשכרה אותו דבר, וגם כמו שאמרת, יש סיבה שהמילה יצירתיות ויצירה, לא רק בשפה העברית, זה אותו דבר, creation ו-creativity, כי אתה יוצר את הדבר הזה, כמו שאמרת, זה התחיל כנראה מהתנ"ך, או מהדברים האלה שחשוב לנו, ואגב, בהקשר הזה, זה מצחיק, כי אנחנו יצרנו את המכונה, שעכשיו במילים, אולי לא במקרה, אנחנו משחזכים את התנ"ך, אנחנו עכשיו היוצר, שבמילים מייצרים דברים חדשים, דרך הרשת הסמנטית שלהם. אבל אם אני חוזרת רגע באמת לאדם היצירתי, את אומרת בעצם שזה משהו שגם אפשר ללמוד אותו, זאת אומרת, זה לא רק כישרון מולד, אם אני מבינה נכון. או שאת חושבת שיש באמת אנשים שהם יותר יצירתיים, וזו גישה אחרת, ובעצם איפה זה עומד? אפשר ללמוד להיות יצירתי יותר? אוקיי, אני חושבת שיצירתיות, כמו כישורים או תכונות, כאילו זה יכול להיות גם כישור, גם תכונה, גם ערך, גם מוטיבציה, אז אנחנו נולדים עם פוטנציאל מסוים. זה קצת מחזיר אותי אחורה לתורשה לעומת טיפוח.
אז אנחנו נולדים ממנעד מסוים, אבל כמה נממש את הפוטנציאל, זה תלוי בנו. ואני בהחלט מאמינה שאפשר ללמד ליצירתיות, אני עושה את זה כבר המון המון שנים. אבל אם אני מנסה ללכת על המסע שעברנו כבני אדם או כחברה, סביב הנושא הזה של הכשרה ליצירתיות או הדרכה, אז את צודקת, הנקודת מצא הייתה שזה כישרון. עכשיו, מבחינה ניהולית זה אומר שאני צריכה למצוא אותם. זאת אומרת, אני צריכה להשקיע במערכות לגיוס, כי אני צריכה לדעת לאתר את אותם אנשים שהם אקספשנל, שהם מסוגלים לחשוב מחוץ לקופסה, כן. ולאתר אותם. אבל אם את מסתכלת, וזה ככה, אני מדברת על רוח הדברים כזה באזור שנות ה-50, שנות ה-70. אם את מסתכלת על התעשייה לא הסכימה עם זה. סיור מוחות כבר התפתח פחות או יותר באזור שנות ה-50, ומי שפיתח אותו, אוסבורן, עבד בחברת פרסום. Okay? זאת אומרת, התעשייה אומרת, אני לא מחכה לספארקס. אני מחוללת ספארקס. אני אקטיבית פה כדי לעזור לאנשים. ולכן גם התעשייה התאהבה בסיור מוחות, שזאת הייתה הטכניקה החשיבה הראשונה. שיצאה מתוך איזושהי הנחת עבודה שיצירתיות דורשת תנאים מיוחדים. וזה אמרתי, כאילו, גם חלק מההגדרות מתייחסות לתהליך. תנאים מיוחדים, צאו מהשולחן, תחשבו, בלי ביקורת, תתמסרו ברעיונות, תייצרו את הסערה הזאת בחדר. כל רעיון יכול לשמש את התהליך. הוא לא בהכרח הרעיון הכי טוב, אבל אולי הוא מקפצה לרעיון הבא, ועוד ועוד. אז זאת הייתה הטכניקה הראשונה. זאת אומרת, התעשייה אמרה, אנחנו חייבים כלים. זה לא מספיק גיוס, אנחנו גם רוצים סוציאליזציה. Okay? וברגע שיש צורך כזה חזק לסוציאליזציה, גם ארגונים וגם אנשים, החברה מגיבה. נכון? אז דברים מתפתחים, ונוצרו יותר ויותר טכניקות לחשיבה יצירתית. חשיבה יצירתית שיטתית היא למשל דוגמה לזה. זה ממש כלי עבודה. אז אני יכולה להגיד לך, נגיד, ממחקר שעשינו במעבדה, שנתנו את הכלי הזה, של חשיבה יצירתית שיטתית, לאנשים, אז ראינו שהוא עוזר. אבל הוא בעיקר עוזר לאנשים שהם מאוד מאוד שיטתיים, לעומת אנשים אינטואיטיביים. אנשים אינטואיטיביים יותר קל להם לעשות את הסיעור הזה. כן. אנשים שיטתיים, קשה להם, את גם שומעת את זה הרבה מהמהנדסים. אני עובד לפי פרוטוקול, אני רוצה לראות מפרט, אני לא רוצה לחשוב מחוץ לקופסה. כלומר, הם מאוד מאוד נחושים, אבל לא בהכרח יש להם את התושייה להסתכל לצדדים. אז את מרימה לי קצת להנחתה, כי בעצם, אם אני מבינה נכון, זה בעצם, אני מסיקה מזה שהתהליך הוא די דומה, תמיד צריך לעשות את זה ככה וככה וככה, אלה השלבים. פשוט יש אנשים שיותר חלשים בלעשות את השלבים האלה בצורה אינטואיטיבית בעצמם, אז אנחנו נלמד אותם לעשות את זה. אז בואו ניקח את הקבוצה השנייה, נגיד, של האנשים היצירתיים. האם אפשר גם לעשות להם אוגמנטציה ליצירתיות? האם אפשר, כאילו, יש שיטה אחרת, נגיד, שעובדת עליהם, או שזה אותו דבר? איך, אם יש מחקרים על זה בכלל? להתמקד באנשים שיש להם נטייה ליצירתיות, או אנשים שאין להם נטייה ליצירתיות? באלה שיש להם. שיש להם נטייה ליצירתיות. תראי, השוק וגם אנשים מאוד מאוד רוצים לחזק את היכולת הזאת. אוקיי? אם אנחנו מסתכלים על החברה שלנו, נגיד 20 שנה האחרונות, אולי אפילו טיפה יותר, יצירתיות זה ממש, וחדשנות בכלל, שם נרדף להצלחה. נכון? מי מצליח? מי שהיה לו סטארט-אפ. מי מצליח? מי שהיה לו רעיון מאוד מאוד טוב, מי שככה הצליח לנווט בחוכמה בתוך המסע הזה של החיים ושל העבודה. אז יש הילה סביב זה. אנשים רוצים לרכוש את הכלים האלה. אני חושבת שהאנשים שיש להם נטייה ליצירתיות, באופן טבעי מתחברים לזה. הם רוצים להיות יותר. יש להם סקרנות לאיך להשתפר. יש להם סקרנות לדעת. אז כשאנחנו מסתכלים על יצירתיות כמוטיבציה, אז זה גם העניין של הסקרנות, וזה גם העניין של האקספלורציה. לא כולם אוהבים לעשות אקספלורציה. לא כולם אוהבים לצאת לדרך בלי שום הנחות. ובלי לדעת מתי הדרך מסתיימת. לא סומכים על האינטואיציה שלהם, הם היו מעדיפים שמישהו ידריך אותם. ויגיד להם מתי זה מסתיים. ואז איך עובדים עם אנשים כאלה? אז רגע, אז שנייה נפריד. אז היצירתיים עצמם, מה שאני מנסה לעשות, זה להראות להם פרדיגמות, לסקרן אותם, לעורר אצלם את היצר, ובדרך כלל זה יזרום. לדבר בשפה שלהם, כמו שאומרים. נכון. כשאני מגיעה ללמד אותם חשיבה יצירתית שיטתית, אני קודם כל צריכה להסביר להם למה זה כדאי להם. כי יש להם את זה כבר.
אז למה אנחנו צריכים את זה? ואני אנסה להסביר את זה במילים שלהם. שזאת אומרת, אני ארצה להתחבר למוטיבציות שמניעות אותם בכל מקרה באופן טבעי. כן. זה מצד אחד. ולאנשים שאין להם נטייה ליצירתיות, אני אנסה להבין איך אני יכולה לבנות את המשימה ואת ההנחיות בצורה שמתכתבת עם הנטייה הטבעית שלהם. Okay? אני תמיד אומרת את זה לסטודנטים שלי, וגם כשאני מעבירה סדנאות. אנחנו נכנסים לחדר ואנחנו אומרים לאנשים, עכשיו תצאו מהקופסה. אנשים בהלם, okay? בעיקר האנשים שאין להם נטייה ליצירתיות. כן, what's in it for them. לא, גם מה זאת הקופסה? זה כל כך עמום. מה זאת הקופסה? מה יש בה? ואיך אני יוצא ממנה? כל כך הרבה שאלות. עכשיו בואי נמדל את זה. הנה הקופסה. בואי נבין איזה משאבים יש לי בתוך הקופסה, איזה יכולות יש לי בתוך הקופסה. דרך אגב, זה נורא פשוט. אנחנו יודעים מה המשאבים והיכולות שלנו כבני אדם, כארגונים, כיחידות. אנחנו ממש יודעים מה היכולות ליבה שלנו. זאת הקופסה. ועכשיו תנהל את המשא ומתן, כמה רחוק אתה רוצה ללכת ממנה, מה חסר בה, ותחשוב על תהליך של השינוי. כשאני מספרת את זה ככה, זה לא מפחיד. כן. זה לא מטאפורי, זה קונקרטי. שיטתי, כמו נכון. כשם השיטה. את רואה איזושהי השפעה של שימוש בצ'אטים, הצ'אטים אני קוראת לזה, ל-LLM, זה לג'ן AI, יש להם איזושהי השפעה על החשיבה היצירתית? יש להם השפעה נקודה, וגם על החשיבה היצירתית, ואם משתמשים בהם נכון, אפשר לעוף. אם האדם לוקח את המשימה ומעביר אותו ל-AI, אני חושבת שבגדול ממה שאני ראיתי עד כה, זה התרשמותי לחלוטין, אנחנו שוחים ברדודים. כן. כן. אם עושים בקרה, זה משתפר. אם מטפלים אותו, אם נותנים לו אילוצים, אם עובדים איתו, מה שאת אולי תרצי לקרוא אוגמנטציה, אז אנחנו נראה עבודה נורא מעניינת. וזה מחבר אותי למחקרים הראשונים שנעשו על סיעור מוחות. בעצם הוויכוח הגדול היה כשסיעור מוחות יצא, האם זה בכלל נוח לחשוב בקבוצה? כן. Okay? כי מדברים על אסוציאטיביות, ובעצם מבקשים ממני להתמסר. Okay? בניגוד לאסוציאטיביות, שאני עושה את זה לבד, כאינדיבידואל, אז בעצם הרשתות הסמנטיות שלי, הזיכרונות שלי, ההתנסויות שלי בחיים, הרשתות האלה משמשות אותי להשלים כל מיני פערים שיש לי. שיש עוד אנשים בקבוצה, כאילו אתה בעצם לא יכול להתמסר להסתכלות הפנימית הזאת, המדיטטיבית כמעט, של האסוציאציות הפנימיות, כמו שאת אומרת. נכון. מעניין שגם את השתמשת בפועל להתמסר, אבל אחרת. נכון, בעצם ברגע שאני עובדת עם אנשים ומגיבה לאסוציאציות שלהם, אני קצת מוותרת על עצמי, נכון? נכון. אנחנו לא באמת יכולים לעשות גם וגם. כן. קוגניטיבית בטוח לא. גם אינסטינקטיבית, זה ממש מרגיש ככה. שאם אתה מגיע לתהליך של בריינסטורמינג, אז כדאי שתגיע כבר מראש אחרי שעשית חשיבה לבד רגע, כדי לא להפריע לתהליך הראשוני הזה של היצירתיות הפנימית, נקרא לזה ככה, ואז בבריינסטורמינג אפשר כאילו לנהל שיחה, קצת כמו שעושים עם הצ'אט אולי. לגמרי, האמת היא האינטואיציה שלך ממש ממש מדויקת, וזה בדיוק מה שמצאו במחקרים הראשונים. די, כן. ולא הכרתי אותה. כן, שאם המחקרים האלה אמרו, האם יותר נכון לנו לעבוד בקבוצות נומינליות, כלומר לבד, או בקבוצות ביחד. אז אנחנו עדיין קבוצה. השאלה אם אנחנו יושבות באותו החדר, וממש מדברות על הרעיונות, או שאולי אנחנו מתכתבות. ואז זה כן נותן לי זמן לחשוב, או כל מיני שיטות לאיך לנהל את זה בצורה שהיא יותר מבוקרת. Okay? ודווקא המחשב, או שימוש במחשב, והעבודה שאתה עובד מול המסך, ואתה רק מתקשר עם החברי קבוצה שלך. היו מחקרים לאורך השנים שהראו שזה מוצלח יותר, כי זה נותן לאנשים את השקט. אז סיעור מוחות יש לו יתרון אחד מאוד מאוד גדול, ולכן הוא גם כזה פופולרי, ואנשים כל כך אוהבים אותו, וזה כיף. זה פשוט נעים. תחשבו, במסגרת של עבודה, לשבת ביחד ולהריץ מחשבות וזה. הרבה פעמים זה לא יעיל, וחייבים למדל את זה כדי שזה יהיה יעיל. ואגב, זה קרה לאורך השנים. מסתכלים על אדוארד דה בונו, הוא בא והכניס אילוצים לתוך סיעור מוחות. אז גירוי אקראי של דה בונו, את מכירה? גירוי אקראי שזה מתייחס לשלב הזה בסיעור מוחות, שאת צריכה פשוט להעיף אסוציאציות. זה נורא קשה לאנשים מסוימים.
סתם לזרוק אסוציאציות. כן, ביקורתיים. כולנו ביקורתיים כלפי עצמנו. נכון. אז הוא שם גירוי בחדר, ויש לך איזשהו מוקד להרצת אסוציאציות. זה יכול להיות ציור, זה יכול להיות אפילו חפץ, וזה יכול להיות המוצר עצמו, by the way. ממש להסתכל על המוצר, להריץ עליו אסוציאציות, והיו לו כל מיני טכניקות לעשות את זה. אחת מהן זה להשתמש במילים מאוד אסוציאטיביות, כמו נגיד אננס או אמסטרדם. הוא מצא במחקר שלו שהן מאוד אסוציאטיביות לאנשים. לוקח אותם להמון המון מקומות. זה משהו שאנחנו יכולים לעשות בצורה מדהימה עם ה-AI, נכון? נכון. נוכל לקבל ממנו מלא מלא השראה, ולכוון אותו, ואולי מרחבים שונים של השראה. זה משהו שאני יכולה לנווט לגמרי. הדבר השני שדבונו פיתח זה את ה-six hats, את 6 הכובעים, ששם הוא ניסה למדל את התפקידים בתוך הצוות, שאי אפשר שכולם ייקחו את אותו תפקיד. אי אפשר שכולם יהיו אנרכיסטים ורק יעלו רעיונות אסוציאטיביים, בלי לחשוב אם זה יעיל, זה יכול לעבוד, כאילו, והתחיל להכניס תפקידים, איש של דאטה, פרקליט השטן, ועוד כל מיני תפקידים. זה מה שעושים בעצם עם אייג'נטים. עם אייג'נטים. בתרגום ל-AI. נכון, נכון. אז האילוצים האלה גם היו לפני ה-AI, ועם ה-AI אפשר לקחת את זה אפילו לשדות יותר רחבים, יש שם הרבה הרבה יותר ידע, תחשבי על הרשת האסוציאטיבית שתמונה בתוך ה-AI. לגמרי. אפשר למנף את זה, ואולי בכל זאת השאלה היא איך עובדים נכון, לעומת איך עובדים לא נכון. מה לא נכון להגיד? איך לעבוד טוב? כן. אז אני אתייחס למשל לתהליך יזמות, בסדר? תהליך שאני רוצה להבין בעיה, או אני רוצה למצוא פתרון לבעיה. אני בעצם מכניסה את התהליך של היצירתיות לתוך שדה מסוים. זה לא תמיד ככה. אז אני יכולה לשאול את ה-AI המון שאלות. הוא גם יכול לתת לי המון אינפורמציה, וחלק מהאינפורמציה תהיה מאוד biased. אז מה אני דואגת שהוא ידע? קודם כל, אני דואגת להכניס הקשר, קונטקסט, להסביר לו מה ההקשר של הבעיה. איפה היא מתקיימת? מי האנשים? וכמה שיותר אינפורמציה שאני יודעת להכניס אותו בעצם לתוך השדה. כן. נכון? שזה משהו שאנחנו עושים באופן מאוד מאוד טבעי. אנחנו נמצאים במרחבים מקצועיים או מרחבים חברתיים. זה קודם כל. מה השדה? אחר כך אני אומרת לו, מי אני ומי הוא? אני מגדירה פה במערכת יחסים. אתה עונה לי כמורה, אתה עונה לי כתלמיד, אתה הילד, אני האמא. אני מגדירה פה תפקידים, יהיו פה תשובות שונות, נכון? מה הפרסונות? מי מנהל את השיחה? חשוב שאת אומרת אותו, כי רוב האנשים לא טורחים, גם אם הם נותנים את הקונטקסט, לא טורחים להגדיר באותו רגע, אוקיי, עם מי אני מדברת? מי ה-AI היום, בסשן הזה? אז זה מאוד, מאוד חשוב שציינת את זה. כי יכול להיות שיש לנו איזושהי מחשבה שהוא דמות סטטית. אבל למה? זה גמישות, למשל. להבין שהוא לא דמות סטטית. ואגב, יש אנשים, סטודנטים וסטודנטיות, שזה מיד הבינו את זה. מיד זה קפץ להם. ויש אנשים שלא. וזה בדיוק הנטייה, כן. אז אלה פרוטוקולים שאנחנו יכולים לבנות. Okay? אני גם רוצה להגיד לו מה הציפייה שלי ממנו. אני לא רוצה כל עצה בעולם. אני לא רוצה כל מידע קיים. מה האוטפוט שאני מכוונת אליו? מה המפרט? למה אני מצפה? אני גם מאוד מאוד ממליצה לבקש מקורות, כדי שתהיה לי יכולת להפעיל חשיבה ביקורתית, לבדוק אותו, ולעשות את התהליך המעגלי הזה שהוא נורא נורא חשוב. אוקיי, עוד משהו. להיות מאוד מאוד ביקורתיים. אנחנו יודעים היום, זה לא עניין של מחקר אקדמי, אני חושבת שזה ממש common knowledge, שה-AI הוא biased, הוא מוטה, הוא סטריאוטיפי בדיוק כמונו, שיש לו המון המון הטיות. מה זה הטיות? הטיות זה המקום שבו החשיבה לא נעשית כמו שצריך. נכון? אנחנו לא רציונליים. אנחנו מקבלים החלטות שהן לא בהכרח מדויקות. אז תיקחו את זה בחשבון, אל תקבלו את זה כאמת צרופה, תאתגרו אותו, תשאלו אותו. זה הצעד הראשון. Okay? הצעד השני, התהליכים של חשיבה יצירתית שיטתית יושבים על זה בול. ממש, יושבים בול על עבודה עם ה-AI. Okay? כי הם מחולקים לשלבים, ובשלבים האלה יש שלבים מסוימים שיכול להיות הרבה הרבה יותר טוב מאיתנו. Okay?
ויש שלבים מסוימים שבמרווחים שאנחנו צריכים לייצר את הדבק, ובגלל שזה מחולק לשלבים, אנחנו נדע לזהות את זה. הסינתזה הכוונה? החלק שמסנתז את הכל זה אנחנו, ומה החלקים שה-AI הוא טוב בהם? תראי, גם ה-AI יכול להיות מאוד טוב בסינתזה. אז בואי תסבירי למה התכוונת, מה החלקים שה-AI טוב בהם, ומה פחות. אוקיי, אז אני אתן דוגמה, ואני חושבת שאם אני אתייחס לתהליך חשיבה אחד, אני אסביר אותו קצר, אבל בצורה שהיא תהיה, אני מקווה, ברורה, אז יהיה יותר קל להדגים. אז למשל, אחת התבניות, אנחנו קוראים לה Attribute Dependency, הוספת ממד. והרעיון המרכזי זה לקחת את המוצר, נגיד מוצר, אוקיי? זה לא חייב להיות מוצר, זה יכול להיות גם בעיה. את המוצר, ולפרק אותו למרכיבים ולמשתנים. ואז יש לי רשימה מאוד מאוד ארוכה של משתנים, ואני רוצה לבנות מטריצה ולראות איזה קשרים אני יכולה לייצר ביניהם. אוקיי, אני מלמדת את זה, את הטכניקה הזאת. לעשות את זה by hand, תמיד דרש הרבה אסל בסל. תמיד בכיתה זה, זה באמת נבנה מטריצה, או בסדנה, עכשיו נעשה מטריצה? כן. אוקיי? את זה המכונה עושה לי יחסית בקלות. גם לזהות את המרכיבים. אבל אם אני אגדיר לה נכון את העולם של הבעיה, את העולם של המוצר, אולי היא תדע לקחת את השולחן ולפרק רק אותו. נגיד שהשולחן זה המוצר שלנו. אבל אם היא תדע לדעת שהפונקציונליות של השולחן מושפעת לא רק מהשולחן, אלא מהעולם הסגור שבו הוא מתקיים, למשל עם הרצפה עקומה, למשל עם הכיסא בגובה הנכון, ועוד ועוד מיליון דברים. בסדר? אז אנחנו צריכים לדייק אותו, לסרטט לו את העולם הזה, הקשר, נכון? ואז בפירוק יכול להיות שהוא יהיה הרבה יותר שיטתי ממני, כי יש לו סבלנות, כי זה הולך לו בקלות, הנה עכשיו עשיתי לו אנשה מטורפת. אבל הוא יעשה את זה לא רע, ובכיף תעשה לי את זה. אני מעדיפה שתעשה לי את זה. עכשיו אני צריכה להגיד לו איך לארגן לי את הנתונים בצורה כזאת, כי עושה לי מטריצה של 100 משתנים על 100 משתנים, הלכתי לאיבוד. אני צריכה להנחות אותו איך ללכת על גבי המטריצה. והרבה פעמים יש פה האנץ', יש פה אינטואיציה, יש פה ידע קודם, אני יודעת מה עבד, אני יודעת איזה משתנים קל להשפיע עליהם, אני יודעת מה משכנע. פה אני מגיעה עם כל הכובד והידע הפרופסיונלי שלי. ואז גם להבין את הצורה שנוצרה. הצורה שנוצרה, למה היא טובה? האם אני יכולה לייצר אותה בכלל? ולמה היא טובה? וזאת שאלה מאוד אנושית, היא שאלה שאם אני חוזרת לעולם היזמי, של להבין בעצם מה ה-gains, מה ה-pains, מה ה-jobs, ממש ממש לנתח את הדברים. המכונה יכולה לעזור לי בהכל, אבל אני צריכה לקחת אותה במסע הזה. עכשיו, יכול להיות שאת יכולה לבנות פרומפט מאוד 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 ארוך, שמתחיל את התהליך מההתחלה עד הסוף, ובשביל זה את צריכה להיות מאוד פרופסיונלית. זה לוקח זמן. וגם אז אתה מאבד משהו בדרך, שאולי נדבר עליו, אבל הנושא הזה של מוטיבציה. בעצם למה לעשות את זה מלכתחילה, אם בנית את כל זה, בנית את הפרומט, ואת מאבדת משהו בתהליך, את הטאץ' של עצמך בתוך התהליך הזה, אז למה לייצר את זה מלכתחילה? אם המוטיבציה בלייצר משהו חדש או חדשני או יצירתי, היא איזושהי מוטיבציה פנימית. אז באמת רציתי לשאול אותך על זה, גם באמת אנחנו מדברים על יצירתית מהרבה נקודות מבט, וגם דיברנו על יזמות, גם עכשיו וגם לפני כן, ולבינה המלאכותית בסוף אין לה מוטיבציה פנימית. אין לה את הדבר הזה. אז באמת, מה כן מניע אנשים לקום בבוקר יום אחד, ולהגיד, לא, אני לא אוהבת מה שקיים. שוב, זה קשור אפילו למה שאמרת קודם. אני מסתכלת על השולחן, כדי להבין את ההקשר, אני צריכה לעשות, זה זורק אותי למילה מאנתרופולוגיה, דרך אגב, שעושים את זה בעולם האנתרופולוגי, שאת חוקרת את התרבות של עצמך, את צריכה לעשות עזרה. אז קיצר, כל ההתעסקות שלנו עם AI, מה שאת אומרת, דורשת מאיתנו, כבני אדם, לעשות איזושהי עזרה. אני עכשיו לא לוקחת כמובן מאליו את זה שהשולחן יושב על שהשולחן יושב על רצפה, ושאנחנו נמצאות בחדר אטום של אולפן, או כל הדברים האלה. הכל אני צריכה לעשות עזרה. השאלה היא, כאילו, אם יש אנשים ספציפיים שבאמת יוצאים לדרך כי הם ראו את העולם בצורה כזאת, שפתאום יש משהו לא בסדר. יש משהו שמאחד את האנשים האלה שרואים את העולם פתאום ואומרים, אני רוצה לעשות חדשנות, או יצירתיות. אני רק אגיד שלדעתי התהליך
תהליכי חשיבה ליצירתיות דורשים עזרה. לאו דווקא העבודה עם ה-AI. באופן כללי, כשאנחנו עושים תהליך של פיתוח, זה דורש מאיתנו שנייה לצאת ולהסתכל על הדברים מכל מיני זוויות. תחשבי, גם בתוך התהליך היזמי, אחד העצות שאנחנו נותנים לסטארט-אפים בתחילת הדרך, זה יש לכם בעיה, הגדרתם אותם, עכשיו תדברו עם כמה שיותר בעלי עניין. נכון. מכיוונים שונים, נכון? אם אני מדברת על הגורו הגדול של הסטארט-אפים, סטיב בלנק, מהסיליקון ואלי, אז הוא אומר, צאו מהבניין, תדברו עם לפחות 100 אנשים שונים. זה כדי כאילו פתאום לצאת מהעולם שלך. להיות קצת אנתרופולוג סביב הבעיה שמעניינת אותך. עם ה-AI או בלי ה-AI. אבל אני חוזרת לשאלה שלך, מה מניע אנשים לשנות וחדשנות. אז בקורסים שלי אני מציעה כמה תשובות. Okay? התשובה העסקית, אתה חייב. Okay? אם מסתכלים על כמה מודלים נורא מרכזיים בתחום הניהול והשיווק, מדברים על מחזור חיי מוצר, מחזור חיי רעיון. זאת אומרת, כל רעיון מתפקד כמו מגפה. בהתחלה מעט מכירים אותו, ואז הוא מגיע, כל עוד הוא מוצלח, לרוב, ובאיזשהו שלב יהיה לך ירידה, ולכן תמיד יהיה לנו את העקומת ירידה הזאת. עסק שרוצה להישאר בחיים, חייב להמציא את עצמו מחדש. מתי? אז תלוי באיזה עת את חיה. אז ה-T-מודל של פורד, אם אנחנו מדברים על תחילת המאה ה-20, היה לו 100 שנים, מחזור חיי מוצר. היום את יכולה לשער שאנחנו מדברים על כלום ושום דבר, באופן יחסי לזה. הפסימיסטים יגידו אפילו חצי שנה כבר. תלוי, אם זה מוצר דיגיטלי, אנחנו רואים את זה, כן. אז יש לנו תנאים של היפר תחרות, יש לנו עולם שכל הזמן משתנה, קצב שינויים שעלה, אז אתה חייב להיות יצירתי. עכשיו, את יכולה להכניס את זה לכל מיני שדות. זה יכול להיות בתוך שדה ארגוני מוצרי, כמו נגיד פרוקטור אנד גמבל, אבל זה יכול להיות גם בכל מיני מחוזות אחרים. באיזשהו מקום, יצירתיות הפכה להיות necessity. זה לא משהו שאני בוחרת לעשות, זה משהו שאני צריכה לדעת, להתמודד איתה. גם אם זה אומר שעכשיו שינו לי את העבודה, ואני צריכה לעשות סופרוויז'ן למכונה. כן. ולא ליצור בעצמי. כאילו, פשוט ככה, אנחנו נמצאים במין עולם כזה שאנחנו צריכים את הגמישות הזאת. אז זאת תשובה אחת, כאילו, יש דרישה, תובענות ליצירתיות. והתשובה שאני יותר אוהבת, כי יותר ברמת האינדיבידואל ופחות כזה מה אנחנו מגיבים, זה מה הוויז'ן שלנו. והטענה שלי זה שאם אנחנו בחדשנות שלנו בעצם מממשים או נותנים מענה למוטיבציה שהיא נורא חשובה לנו, ערך שהוא נורא נורא חשוב לנו, אז את תראי פה את האקסטרה מייל. את תראי פה חיבור מאוד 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 חזק למשימה. יצירתיות תלויה במוטיבציה אינטרינזית, מוטיבציה פנימית, מוטיבציה טהורה. יש לו 3 מרכיבים. אחד, איזושהי תחושה של אוטונומיה, זאת אומרת, אני יכולה להשפיע. כן. אוקיי? אני יכולה לפעול בעצמאות ואני יכולה להשפיע. מסוגלות, קומפטנס, קריטי, בתוך השדה. אוקיי? ושייכות. שייכות לאן שהוא, לאיזושהי קהילה. אוקיי? אז אם למשל אני לוקחת את Waze, אוקיי? שזה סטארט-אפ שאנחנו כולנו התמכרנו אליו, אז הם התחילו מוויז'ן, איזשהו ויז'ן של לייצר רשת חברתית לנהגים. למה? למה לייצר רשת? כי היה להם ויז'ן, היה קשה בפקקים, היה קשה עם החיזוי, הרגישו שזה לא בטיחותי, שזה בינוני, שאפשר לפתוח, גם אני מזכירה, זה היה כזה, הפריצה הגדולה שלהם 2008, היה בום מאוד גדול, כי זה מבחינת לחדש וטכנולוגיה ודברים כאלה, והם עשו את זה. אבל אם את חושבת ממש ברמה של החשיבה החדשנית, אז היו רשתות חברתיות אז, והיו כל מיני navigation systems אז, והם פשוט חיברו אותם ביחד. זה הוויז'ן שצבע את ה-disruption הגדול שהם עשו בשוק. ולא בהכרח החיבור הטכני שהם עשו. כן. הוויז'ן הזה. והם גם פעלו ככה. אז אני חושבת שזה בעיקר העניין של הוויז'ן. ומה הוויז'ן שמנחה אותנו? הערכים שלנו. וזאת תיאוריית הערכים היא תיאוריה שאני משתמשת בה המון. היא התיאוריה האהובה עליי ביותר, והמרכזית במחקרים שלי. ואני נשענת על התיאוריה של פרופסור שלום שוורץ, שעבד רוב חייו באוניברסיטה העברית, וגם קיבל פרס ישראל, וזאת אחת התיאוריות היותר רווחות בספרות. ושוורץ הגדיר ערכים
מטרות רצויות, עקרונות חיים. Okay? והוא הגדיר 10 ערכים, או אנחנו יכולים לצמצם אותם ל4 ערכים גדולים, שלכולנו יש אותם, שהם נוצרו בגלל צרכים ביולוגיים, כמו למשל הצורך בביטחון. הם נוצרו בגלל תנאים חברתיים, כמו למשל הצורך בקונפורמיות. אם כל אחד יעשה מה שהוא רוצה, אין לנו חברה. והם נבעו גם מהצרכים החברתיים שלנו, הקהילתיים, השייכות שדיברתי עליה קודם. והוא מדבר על כמה מתחים מרכזיים. פתיחות לשינויים לעומת שימור, שזה מימד נורא חשוב לשיחה שלנו, ודאגה לעצמי לעומת דאגה לאחר. Okay? זה גם ערך ציר נורא נורא חשוב, בעיקר בעולם העבודה ובעסקים. ואני יודעת גם מהמחקר שלי וגם מהעבודה שלי בשטח, שכשאנשים עובדים כדי לממש ערך מסוים, שחשוב להם, אז יוצאים הם יעשו הכל. תהיה להם את התושייה, והם יצאו מתוך אזור הנוחות, והם אפילו ינסו לחשוב אחרת, או לחבור לאנשים אחרים, וזה יהיה דרייב מאוד מאוד חזק. אז תהיה פה מוטיבציה טהורה. אנחנו מכירים את זה גם, הדוגמה הכי מובהקת, זה כל הסטארט-אפים. יש לי עכשיו גם חבר שכתב בלינקדין על הסטארט-אפ שלו, שבכלל נוצר מתוך צורך שלבן שלו יש לו איזושהי מוגבלות. מי יעבור את כל התהליך הזה, המתיש, אם אין לך איזשהו גיידנס כזה שהוא באמת צורך, או מוטיבציה פנימית, או רצון אמיתי לשנות משהו. אז יש את המשוגעים לדבר, נכון? אנחנו מכירים אותם בכל מיני זירות. ה-innovators הם הצרכנים הראשונים, והם ישלמו פרמיה על חדשנות, כי זה עושה להם את זה. כי המוטיבציה שלהם לחדשנות, פתיחות לשינויים, היא מאוד מאוד גבוהה. אז כן, יש את המשוגעים לדבר, וכל היתר זה נורא תלוי בהתאמה. באופן כללי אני מאמינה מאוד מאוד גדולה בהלימה. אופית, קונגרואנסי, שהאדם, המשימה, הסביבה, מתואמים בקצב, למשל בסגנון הקוגניטיבי שנדרש, או במוטיבציה. Okay? כשאני נכנסת לכיתה, אני מסתכלת ואני אומרת, אוקיי, יש לי פה כיתה מגוונת. אנשים שונים. לכל אחד מהם מוטיבציה שונה לחדשנות. צריך להתחבר למוטיבציה. לבוא ולהגיד לכולם, תצאו מהקופסה, תחשבו ווילד, אולי זה לא יפעיל לי את כל הכיתה. זה לא יפעיל לי את כל הקבוצה בסדנה. לא. אני מבינה שיש לי מגוון, ושאני צריכה לדבר על מוטיבציות מגוונות. אוקיי? אז אני מלמדת את הקורס שלי בחדשנות, אני מלמדת ב-MBA אצלנו, כמובן, בית ספר למינהל עסקים, אבל גם בחינוך, ולרתום מורים ומורות, להיות חדשנים ויצירתיים, זה להתחבר למוטיבציה אחרת. הם יעשו את זה מתוך בנבנלתיות. Okay? מתוך הרצון לעזור לתלמידים שלהם, לטייב את התהליך. Okay? וזה חייב להיות חלק מהעניין. אותו דבר בעבודה סוציאלית. כן. נכון? אז זה ייראה אחרת, אבל לעומת זאת, אם אני אלך לבית ספר לפיזיקה, המוטיבציות אחרות. פה נכנס דיוק, פה רוצים לראות רובסטיות, כל מיני סוגיות אחרות, ואני מבינה את זה. אני מבינה את זה שבדיסציפלינות שונות, במקצועות שונים, עם אנשים עם אישיות שונה, אתה צריך לעשות את ההתאמה. וזה לוקח אותי למשהו שהכל כאילו דומה. גם מזכיר את זה יש שוני בין אנשים, והשוני הזה הוא לפעמים תרבותי. התרבות הזאת יכולה להיות ברמה האינדיבידואלית, כמו שעכשיו פירטת. מאוד ניסיתי לדבר לישראלים איך ומה הם צריכים לעשות כדי להבין את התרבות הסינית, למשל. ולהסביר להם, אפרופו, את מדברת על מנהל עסקים, אתם לא יכולים בכלל לעשות עסקים, אם אתם לא מבינים את התרבות העסקית, ובאמת, כל הנושא הזה של ההבדלים. אז מאוד מאוד בלט שהישראלים אוהבים לערער על הקיים, לשאול שאלות, זה מאוד מאוד ישראלי, ביקורתיות, אובר ביקורתיות, למשל מול התרבות הסינית היותר קונפורמיסטית באופי שלה. בגלל זה יש הרבה סטארט-אפים בישראל, אבל בכל זאת, בסוף אנחנו רואים גם חדשנות סינית. אז אני יודעת שאת חקרת את הנושא הזה של בין תרבותיות, אז מעניין אותי להבין, אולי אנחנו מסתכלים על חדשנות ויצירתיות בצורה X, וחושבים שזאת השיטה, והם פשוט פיתחו שיטה אחרת, שמתאימה לתרבות שלהם. אחרת לא היה קורה שם כלום. זו שאלה שאני מאוד אוהבת. אז אני אנסה להתייחס אליה בשני שלבים, אם זה בסדר.
הדוקטורט שלי יושב על התובנה הזאת. אני כתלמידת מאסטר, שעוד ככה ניסיתי לחשוב מה אני אעשה כשאני אהיה גדולה, אז התחלתי ללמד חשיבה יצירתית שיטתית. ולימדתי בכל מיני מוסדות ברחבי הארץ. והתובנה שהייתה לי זה שבמקומות שונים, ואנשים מרקעים שונים קולטים את הפרדיגמה בצורה אחרת לגמרי. התפיסה השיטתית ששיטתי זה טוב, זה לא נחלת הכלל. אז אני יודעת שגדלנו על הפרוספקט תיאורי ועל רציונליות ודן אריאלי וקנמן וטברסקי, וכאילו, אנחנו כן רוצים להיות שיטתיים. השיטתיים זה טוב, כי כשמדברים נגיד על סיסטם 1 וסיסטם 2, אז הסיסטם הנכון הוא זה שאנחנו שולטים בו, מבקרים את החשיבה, בשליטה, זה חשיבה שיטתית. Okay? אבל זה במערב. Okay? כשאני מדברת עם סטודנטים שמגיעים מרקעים יותר קולקטיביסטיים, אז למשל בישראל חרדים וחרדיות, ערבים וערביות, זה עובד להם אחרת. Okay? וזה לקח אותי, זה גילה לי עולם. ספרות שלמה שמדברת על culture and cognition. Okay? ואנחנו יודעים שיש הבדלים שיטתיים בין אנשים שגדלו בתרבויות אינדיבידואליסטיות, לבין כאלה שגדלו בתרבויות קולקטיביסטיות. והמחקר בהתחלה הראה את התהליכים המאוד מאוד בסיסיים בחשיבה. אז הוא מראה למשל התמקדות בפרט, לעומת התמקדות בהקשר. הוא מראה את הרצון שלנו. מי עושה מה? בואו נפתח את זה. אינדיבידואליזם זה באמת התמקדות בפרט, וזה ממש השיטה המדעית. זה לקחת את הפרט, לפרק אותו, להבין את המאפיינים שלו, להוציא אותו מההקשר, נכון? לבודד אותו. תחשבי על תהליכים בביולוגיה, תהליכים בפסיכולוגיה, ממש לבודד אותו, להבין לבודד משתנים. בדיוק. זה המטרה כל הזמן. נכון. ולהתמקד בפרט, ולהבין את ההתנהגות שלו. למה? כדי שנדע לחזות את ההתנהגות שלו. זאת חשיבה שיטתית במיטבה. Okay? וזה מאוד המערב, וזה מאוד אינדיבידואליזם. Okay? זה בעצם יוצא מההנחת עבודה שהפרט מובחן מהסביבה שלו, והוא צריך להתנהל באופן עצמאי. אז זאת גישה אחת. הגישה הסינית, הקולקטיביסטית יותר, היא מדברת על חשיבה הוליסטית. היא מדברת על הקשר. ההקשר נורא נורא חשוב, והוא זה שבעצם מכתיב את ההתפתחות. אנחנו מסתכלים על מערכות יחסים. אין ויאן. כן. לא על אובייקטים מבודדים, ואנחנו מתייחסים גם לאינטגרציה, רלוונטית, מתייחסים לכל מיני סוגים של ידע, לא רק עובדות, גם רגשות וגם תחושות וגם מה שנמצא שם. זאת החשיבה ההוליסטית יותר. יש אין ספור מחקרים, ריצ'רד ניסבט, מאוניברסיטת מישיגן. אז הוא פרסם את הספר A Geography of Thought, ששם הוא ממש מסכם ספרות שלמה של תהליכים קוגניטיביים בסיסיים שהם מראים את החשיבה השיטתית לעומת החשיבה ההוליסטית. כשאני קראתי את המאמר שלו, אני חושבת שזה היה כזה תחילת שנות ה-2000, אני זוכרת שנפלתי מהכיסא. אז כזה, וואו, גיליתי עולם. אז גם בתור בחורה שגדלה בישראל, שיש פה מלא קצוות, והחיבור בין אינדיבידואליזם לקולקטיביזם, זה כל צעד ברחוב מגלם את החיבור הזה. כל נשימה שאנחנו נושמים. את החיבור או את הקונפליקט אפילו בין הדברים. נכון. לפעמים. נכון, אבל אני סקרנית מטבעי, ובעיניי זה היה נראה כזה, וואו, מדהים שיש לנו את התמהיל הזה. עכשיו איך אני משתמשת בו. וזה לקח אותי מתוך תפיסה אסנציאליסטית של תרבות, שאומרת, ככה נולדנו, ככה נהיה, למין תפיסה של, רגע, אולי אני יכולה לקדרר, אולי אני יכולה להתמסר עם זה, כי אם יש בי גם צד אינדיבידואליסטי וגם צד קולקטיביסטי, אז אני יכולה לעשות שיפטים. וזה גילה לי את הספרות שאחת מהחוקרות שמאוד מאוד השפיעו עליי, דפנה אויזרמן, גם מאוניברסיטת מישיגן, את יכולה גם לדמיין ששם עשיתי את הפוסט, שהיא הראתה שאנחנו יכולים לתפעל את זה. בעצם הראשונה שבאה ואמרה, תרבות, ערך, זאת סכמה קוגניטיבית. Okay? זה איזושהי מגירה שיש לי בראש, שהיא מורכבת ממוטיבציות ומתכנים, ומידע מנטלי, ומפרוצדורות. Okay? וזה נשלף ברגע שאני רואה גירוי מסוים. אז כן, חד משמעית, יש לנו נטייה כרונית.
אם גדלתי רוב החיים בתרבות אינדיבידואליסטית, סביר להניח שזאת תהיה התגובה הכרונית שלי. אבל יש לי ידע, יש לי גם מגירה לקולקטיביזם. האם המגירות שוות? אני לא יודעת. האם אחת יותר דומיננטית? לפעמים כן. זה תלוי. זה כן משתנה בין אדם לאדם. אבל ברגע שאת רואה גירוי מסוים, שהוא מעורר אצלך אינדיבידואליזם, זה יכול להיות גם גירוי מאוד מאוד ניטרלי. Okay, זה מספיק שאני אתן לך משימה שאני מדגישה את האובייקט. זה גירוי. כן. Okay? ובדוקטורט שלי אני חיפשתי כמה שיותר גירויים, שנשענים על כמה שיותר חושים, כדי לתפעל אינדיבידואליזם קולקטיביזם, שנקודת ההנחה שלי הייתה, קיבלת בעיה. Okay? חלק מהבעיות הן בעיות שדורשות פתרון אלגוריתמי, שיטתי. וחלק מהבעיות הן אסוציאטיביות, והן אינטואיטיביות. חילקתי בעיות ככה. וממש נתתי לאנשים לבצע בעיה מסוימת, נגיד בעיה שיטתית, אבל לפני כן עשיתי איתם תרגיל מחשבתי. והתרגיל או שהרים אינדיבידואליזם, או שהרים קולקטיביזם. עכשיו, שהבעיה הייתה שיטתית, אינדיבידואליזם עזר יותר. תחשבי, זה אדיר לעולם העבודה. זה אדיר לעולם החינוך. אני באמת יכולה לעזור לסטודנטים ולסטודנטיות שלי, להגיע למיינדסט הנכון, בהתאם לסוג המשימה, ואנחנו ממש יכולים לקפוץ ממיינדסט אחד לשני, ולנהל את החשיבה שלנו. אנחנו עושים את זה. ואני עושה את זה בשיעורים כל הזמן, ועכשיו התחביב שלי זה להשתמש בבוטים שיעשו את זה. שבעצם יכינו את הסטודנטים, ויביאו אותם במיינדסט הנכון לביצוע המשימה. אז במובן הזה זה תרבות, ו-if I may, אני רוצה כן להגיד משהו אחד על התרבות הסינית, כי היו לנו המון המון משלחות של מנהלים ומנהלות סיניות, סינים וסיניות שהגיעו לאוניברסיטה. אז יש לי המון שעות איתם, ואני זוכרת כנראה ארגנתי את חלקן, זה אחד התחביבים שלהם, זה לבקר באוניברסיטה העברית ובטכניון. ולהצטלם ליד הקיר של איינשטיין, כן. וגם של איינשטיין כמובן. אז עבדתי המון. אז אמרתי, אחד מהדברים הראשונים שאנחנו מלמדים זה מה זה מוטיבציה אינטרינזית. ואמרתי לך מה שלושת המרכיבים, שאחד מהם אוטונומיה, ודי מהר הצביעו ואמרו לי, מה זה אוטונומיה? עכשיו, כשאת מבינה את הזירה הסינית, לאט לאט העמקתי יותר ויותר, גם נסעתי לביקורים שם, ראיתי איך ארגונים מתנהלים, אני כאילו מספרת ממש על תחילת הדרך, שרק חזרתי מהפוסט, פתאום הבנתי, כן, אין את זה. אוטונומיה אין. אז צריך לדעת איך ללמד אותם. ואיך את בכלל, אני כמעסיקה, איך את מנהלת עובדים? זה שנה רק להתחיל להבין את הקצה של הקצה, איך את מתנהלת מולם, מה צריך לעשות, ומה אני צריכה לחשוב, ואיזה משימות אני צריכה לפרט, כאילו כשאני אומרת להם, כשאני מוציאה אותם למשימה אוטונומית. זה כל הזמן היה קורה, כי הם מנהלים ישראלים או אמריקאים, זה לא משנה, והעובדים הסינים או להפך. וזה ממש אתגר. זה ממש אתגר. אני ביקרתי באחת מהנסיעות לסין, אני לא זוכרת את השם שלו לצערי, וגם בטח לא הייתי יודעת להגיד את זה נכון. אחד מבתי הספר הכי יוקרתיים, התיכונים בשנגחאי. והם רצו מאוד שנפתח להם תוכנית התערבות כדי ללמד את הילדים שלהם חשיבה יצירתית, שזה מרכיב שמאוד מאוד חסר להם. וזה אתגר, כי כאילו הילדים האלה לא ממש מבינים מה זה אוטונומיה, והלמידה היא מאוד למידה של שינון, ואני כזה תהיתי אם כדאי לנו להיכנס לעולמות האלה או לא, וביקרנו באחד מהתיכונים, וזה מדהים, היה צלצול, והייתה דממה. ואז אנחנו הייתי עם מי שניהל אצלנו את המרכז להכשרת מנהלים, עם איתי, והסתכלנו אחד על השני, ואמרתי, ככה נראית הפסקה, והפסקה בדממה. הם לא רצים, הם לא משחקים, יש דממה, הם ניגשו אלינו ושאלו אותנו כמה שאלות ממש ממש בשקט. אז אני הרשיתי לעצמי, בכל זאת אני ישראלית, ושאלתי אותם גם שאלות. אז קודם כל הם היו בהלם, הם התגלגלו מצחוק הילדים, שאני שואלת אותם שאלות. אמרו לי, לא שואלים אותנו שאלות בצורה הזאת. אני לא חושבת שאי פעם שאלו אותי מה את חושבת. וואו, יש לי צמרמורת, כמי שחיה שם פשוט, זה... וזה בית ספר יוקרתי שאת יודעת, ההורים מאוד מאוד משקיעים בילדים שלהם, אנחנו לא מדברים פה על הזנחה. אז זה היה משהו שתפס אותי נורא חזק, והדבר השני, יש בשנגחאי שלוחה של איידו, איידו זאת חברת ייעוץ מדהימה לחשיבה יצירתית, היא גם מאוד,
אחת מהמייסדות של שיטות ה-design thinking, ואני ממש הסתקרנתי, כי אני הכרתי את העבודה שלהם בסן פרנסיסקו, שהם עובדים ממש בצמוד לסטנפורד, ושם זה נורא הגיוני, כל מי שביקר בסניף שלהם במפרץ, זה הכי הגיוני שיש שם מרכז באמצע הסיליקון ואלי. אבל מה הם עושים בשנגחאי? כאילו, איך הם עובדים בשנגחאי? אז קבענו איתם פגישה, ובאמת ישבנו שם עם מי שאז ניהל את השלוחה הזאת, והוא ממש דיבר על מה שאת עכשיו ציינת, שהיה להם מתרגמים, אבל הוא אומר לי, זה לא מתרגם, זה מתרגם. הוא ממש מסביר. זה לא רק העניין של קונטקסט, מה שנקרא. בדיוק, הוא מכניס את הקונטקסט, הוא נותן דוגמאות, וזה קצת איך שאנחנו עובדים עם ה-AI, by the way. אם אני חוזרת... לא סתם השתמשתי במילה קונטקסט. אז זה דומה למה שאמרתי לך, איך נכון לעשות אוגמנטציה, נכון? איך נכון לעבוד תוך כדי תהליך יצירתיות. וכשנותנים את הקונטקסט, ושבעצם מגדירים את המשימה בצורה נכונה, הם עובדים לא רע, עדיין הם מאוד מאוד חזקים בלחכות, ופחות בלהמציא משל עצמם. יש מאין. כן, היו להם כמה קפיצות ממש ממש גדולות, היו להם כמה קפיצות מאוד גדולות מבחינת חדשנות, אבל יש עוד כברת דרך. אני אגיד שלוקח כמה שנים להבין את זה. אני תמיד הייתי מדברת על זה גם בהרצאות על התרבות הסינית והעסקית וזה. להסביר גם לישראלים ולכולם, הם לא רואים את זה כחיקוי בכלל. צריך להבין שכל ההגדרה, כמו שדיברנו עכשיו על ההגדרה של יצירתיות, ואנחנו יכולים לבוא עם הערכים שלנו ולהגיד, לחכות זה הדבר הכי גרוע שיש. זאת אומרת, מראש, הם לא רואים חיקוי כמו שאת רואה חיקוי. זה לא הערך שהם רואים כפחות, זה ערך שהם רואים כלהפך, אולי נעלה. ולכן מה שאנחנו קוראים לו חיקוי זה לא אותו דבר, זה כאילו אותו דבר, אבל הקונטקסט זה מה שמשנה, ופשוט לא אותו דבר. ממש מסכימה איתך. במערב, הערך של to stand out זה ערך עליון, ערך עליון שאנחנו מנחילים אצל ילדים וילדות משלב מאוד מאוד התחלתי. ואצלם זה blending in. מאוד מאוד חזק. אגב, גם בהרבה קהילות חרדיות. הערך הנורא חזק הזה של blend in, שהרבה אנשים חילוניים מסתכלים על זה מהצד ולא מבינים את זה. נכון. על להיראות אותו דבר. אני מסתכלת על משפחות חרדיות ואני רואה שמלבישים את כל הבנות באותו דבר ואת כל הבנים אותו דבר, וזה לא יעלה בדעתי, ויש לי תאומים. אגב, אני מגדלת תאומים, וכל הזמן חיפשתי את המובחנות הפסיכולוגית, ואיך להראות אותם שונה, ועדיין לחרדים, לאו דווקא חרדיות, אבל יש להם משהו מובנה בדעת, את החברותה, שלוקח אותם ומכריח אותם לשבת קצת כמו בחדשנות שיטתית, את הכמה רגעים האלה, לא, זה לא רגעים, זה כמה שעות שמכניסים אותם בחדר, ועכשיו הם, אוקיי, תתווכחו. לפחות יש להם את זה. אבל האמת היא שזה ממש גם כבר לוקח אותנו לעתיד קצת, כי אנחנו יודעים עכשיו את כל הדברים הנהדרים האלה ששיתפת, גם הנושא הזה של משחק עם תרבות ועם איזה ערך אני מעלה. אז אם אני לוקחת את הכל ביחד ומסתכלת על העתיד, וכל הזמן מדברים על זה שמקצועות היום נמצאים בסכנה, איך נכון להתכונן לזה? מה את מציעה לנו? טוב, אז אני אומרת ככה משהו התרשמותי מנקודת המבט שלי. אז אמרתי שאני חוקרת ערכים, ואני מתבוננת בעולם העבודה כבר הרבה שנים. זה באמת השדה שהכי מעניין אותי. היו כמה שינויים. אם אני מסתכלת על העת האחרונה, היו כמה שינויים. אז קודם כל דיברו איתנו על כלכלה של כישורים. זה משהו שהיה מאוד מאוד חזק, בעיקר קידמו את זה בלינקדין, ואם מי שזוכר, אני לא יודעת אם יצא לכם לזכור, סטארט-אפ, הוא יצא מהעברית והוא היה מאוד פרובוקטיבי, אז אני אוהבת לדבר עליו ג'ולט, שבא ואמר, לא תהיה יותר אקדמיה. לא תהיה יותר אקדמיה. לא צריך אקדמיה. לא צריך תארים. הרי פעם בכמה זמן אנחנו שומעים את זה, גם עכשיו אנחנו שומעים את זה עם ה-AI, שלא נצטרך אקדמיה בכלל. וג'ולט באו עם מין רעיון כזה ממש מהפכני, שהם אמרו, בואו נבנה לכם סט יכולות, סט כישורים. Okay? עכשיו, כל ה-learning and development בארגונים, בעיקר בארגונים גדולים, תאגידים, הלך לכיוון הזה. איזה כישורים אתם רוצים? וראינו כל מיני indoor learning בארגונים, וראינו גם יכולת להתפתח על ידי ללמוד כישור חדש.
אז למשל יכלת לקחת קורסים בלינקדין, וקורסים מרחוק, וקורסרה, ועוד ועוד כל מיני. הטכנולוגיה הפכה את זה למאוד נגיש. ואז בואי ניקח רק את הנקודת זמן של קוביד, שקוביד זה קצת ניסוי טבעי, נכון? כי הכניסו אותנו לבתים. זה לא הייתה עניין של בחירה. היינו בבתים, ואנשים התחילו לחשוב כל מיני מחשבות, כי חלקם היו בחל"ת, וחלקם עבדו מאוד מאוד שונה ממה שהם עבדו קודם, ובעצם עברנו איזושהי טלטלה. זה גרם לאנשים לחשוב, וגם היה יותר זמן. מה שראו, ממש מדדו את זה, שהעלייה לקורסים האלה, לקורסים של הכישורים, הייתה עצומה, פי 9 ממה שהיה קודם, מבחינה ביקוש. האם אנשים שינו את העבודה שלהם אחר כך? כמעט ולא. Okay? והמחשבה שלי סביב זה, ועוד כל מיני מחקרים שנעשו, זה שהעולם הזה של הכישורים, של הידע הקשיח, הוא חשוב בוודאי, ויכול להיות שצריך לבנות אותו כתואר, ויכול להיות שצריך לבנות אותו בצורה שהיא קצת יותר מלאבילית. בסדר, יכול להיות, אבל זה לא מספיק. Okay? אם קיבלת קישור, זה עדיין לא אומר שאת רוצה לעשות אותו. שאת מתחברת למשימה. ופה נכנסים הערכים. Okay? עכשיו, עולם העבודה עומד במין סיטואציה כזאת שאין ספק שתהיה פה טלטלה. עד כמה תהיה פה טלטלה? אני לא יודעת. יש הרבה קצוות והמון המון אפורים באמצע. אז יש לי קולגות שאומרים, לא תהיה יותר אקדמיה. לא נצטרך יותר להעלות רעיונות, המכונה תעשה לנו את זה. ויש לי קולגות שאומרים, זהו, אנחנו עכשיו בישורת האחרונה של ההתפתחות, ותראו שה-AI כבר לא יתפתח יותר מזה. אני לא יודעת מה נכון. כאילו, זה לחזות את העתיד. מה שאני כן יודעת, זה שכולנו צריכים להתכונן לזה. אוקיי? עכשיו, באופן טבעי, אנשים שפתוחים לשינויים, זאת הנטייה שלהם, זה הערכים הדומיננטיים שלהם, יהיה להם יותר קל. כי יותר קל להם להגדיר מחדש את המשימה, ויותר קל להם לאמץ ידע חדש, או פרדיגמה של עבודה שהיא שונה. יותר קל להם. למי זה יותר קשה? למי שהוא קצת יותר שמרן, שהוא קצת יותר מקובע, שביטחון חשוב לו, שקונפורמיות חשוב לו, שמסורת חשוב לו, ויש המון המון מקצועות כאלה. Okay? אגב, רוב העבודות שיעברו אוטומציה, הם העבודות האלה. העבודות שאנשים שעושים אותם בעצם עובדים לפי תפריט מסוים, לפי מנואל, לפי פורמט, שלא בהכרח ממציאים את הגלגל כל פעם מחדש, אלא קפדניים, שומרים על סדר. יש לנו המון המון משימות כאלה בשוק העבודה. אז מה ההמלצה שלך אליהם? אז ההמלצה שלי אליהם זה להתחבר מוטיבציונית. אז עכשיו אם המשימה שלך זה ללמוד מחדש את התפקיד, אז תבוא כשאתה כן פתוח לשינויים. ולעזור לעובדים להתחבר למקום הזה. עכשיו תחשבו, אם אנחנו בונים בוטים של הכשרה, עכשיו אני מכניסה את זה ממש לשטח, בוטים של הכשרה. רוב ההכשרות כרגע בארגונים נעשות על ידי בוטים. Okay? זה לא נעשה one on one. זה מאוד מאוד יעיל, זה גם מאוד מאוד נוח לעובד. תכניסו גם את האלמנט של מוטיבציה, לא רק את האלמנט של ידע. כן. Okay? ואנחנו יודעים לעשות את זה. כמו שסיפרתי קודם על איך מפעילים ערכים תרבותיים, אפשר גם להפעיל ערכים של פתיחות וחדשנות, לעומת שימור, ולשחק על זה, ולהראות להם שהם כן מסוגלים להתחבר למקומות האלה, שהם כן יכולים להיות סקרנים, לעזור להם להיות סקרנים, לפרק את המשימה ככה שזה יהיה להם נוח, כן להתחשב גם במוטיבציות, להבין שזה קישור ומוטיבציה. קישור בלבד, לדעתי לא יכולל את השינוי. זה לא מספיק ללמד אותך, תפריט איך להשתמש בצ'אט. צריך גם לתת את המוטיבציה. אחלה עצה. ובאמת לסיום, זו פינה קבועה שאני עושה פה בפודקאסט. משהו אישי שלך, רגע שבו את מרגישה שהיצירתיות או איזושהי חשיבה יצירתית או יצירה, חילצה אותך ממצב בעייתי או הצילה אותך? אני לא יודעת אם מצב בעייתי, אבל אם זה בסדר, אני אתייחס לאיזשהו עיקרון, שהוא עיקרון מפתח אצלי. כל פעם שאני גם מחפשת השראה וגם כשאני במצוקה ומחפשת פתרון, וזה גם משהו כזה שאנחנו עושים ברמה המשפחתית, אז זה נעשה בכל מיני משלבים והקשרים. אני מאוד מאמינה בקופסה, אני מאוד מאוד מאמינה בעולם הסגור, כי הוא ממש מגדיר את מה שיש לנו, בניגוד למה שאין לנו. אנחנו יכולים לבלות חיים שלמים בלחפש את מה שאין לנו. ואחד העקרונות שאנחנו עושים בתוך העולם הסגור, זה להשתמש במה שיש. כדי לפתור בעיות, וזה דורש מאיתנו בעצם לקחת אנשים או אובייקטים ולהגדיר את התפקיד שלהם מחדש.
אז למשל, הרבה פעמים בהרצאות, או בתרגילים שאני עושה באוניברסיטה, קשה לי להחזיק את כל הכיתה. לפעמים הכיתה הייתה גדולה מדי, אז אני כערך, בכל הקורסים שלי, אבל בקורס של חדשנות בצורה די משמעותית, הסטודנטים שלי לוקחים תפקיד. וזה המקום שבו אני אומרת, באתם רק ללמוד? לא, בואו, אתם גם באתם ללמד, דרך ללמד לומדים די הרבה, וזה למשל מחלק נורא את העומס. תחשבי על הקומפוזיציה של משפחה, אז לא תמיד רק אני ההורה, רק אני האמא. לפעמים אני גם מעבירה חלק מהאחריות לילדים, זה בעצם ככה, להסתכל בצורה יותר גמישה על התפקידים שלנו. מהמם, מאוד יצירתי. תודה רבה שהתארחת פה היום, נהניתי, למדתי מלא, אני מקווה שכל המאזינים גם למדו, ומקווה לראות אותך שוב. תודה רבה.